ולהתחיל לראות מה הם עושים, ללמוד מזה דברים לגביך. אז אותו דבר לעשות על מסקי כדורגל, זה היצר של פה, נכון, בוא נראה לי עכשיו איך. נכון, מה השכל, למה הוא הפסיד, למה הוא הצליח, מה האסטרטגיה, הכל. נכון, נכון. אני טוען, אני טוען שהחיים הם מצד אחד שום דבר לא מעניין בהם, מצד שני כל דבר מעניין בהם. בסדר? מה אני בא להגיד? מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שברמות החיצוניות של המציאות יש דבר שמעניין אותך ויש דבר שלא מעניין אותך. אבל אם אתה תסתכל לעומק, אתה לא תמצא הבדל בין מה שמעניין אותך למה שלא מעניין אותך. זה או ששניהם לא יעניינו אותך או ששניהם כן יעניינו אותך. זה בדיוק כמו שדיברנו קודם. ברמה החיצונית, פעם התעניינתי בכדורגל, היום אני מתעניין במשהו ברבודה, בסדר? ברמה הפנימית אתה מתעניין באותו דבר, רק בחולצה אחרת, זה אותו אחד. רק החולצה השתסתה. זאת אומרת ש... זאת אומרת... נכנסתי יותר עמוק? זאת אומרת... לא. או שמה? לא, לא. זאת אומרת שרק החלפת את הצורה. אבל. אם תיכנס לעומק של הכדורגל, ולעומק של הבודה, ולעומק של מה שאתה רוצה, אתה בסוף תמצא את אותו דבר. אבל אחרי שתמצא אותו, אז עכשיו כל הדברים בעולם יעניינו אותך, כל הדברים, זאת אומרת כל הדברים, אבל כשכל הדברים מעניינים אותך, זה גם אומר ששום דבר לא מעניין אותך. ואז אתה גם תוכל להאחז בכל דבר, כי כל דבר מעניין אותך. אתה גם לא תוכל להאחז בשום דבר, כי שום דבר לא מעניין אותך. ברמה... כללית. כן, רגע, לא. איך אני פורט את זה עכשיו, שאני נמצא בסיטואציה, בוא נגיד? כמו שגם סתם... מאוד פשוט, עכשיו, איך אתה פורט את זה בסיטואציה? אני מעניין בסיטואציה, כמו שהאדמות הזה סיניקה. כן, כן. זה דברים ההיא. אני יכול לגרום, כאילו אם הייתי איש מחירות ואתי רוצה למכור משהו, אז הייתי יודע להיות באינטראקציה כדי להזיז דברים. אני אומר לעצמי, מה אני עושה פה בכלל? אז אני מסביר. למה אני לא הולך הביתה? אבל למה גם טוב לי פה? ולמה אני לא הולך הביתה? אתה רוצה תשובה. אני אסביר לך, תקשיב. נגיד שאתה רואה אותם, מי רוצה להיות מיליונר, ליפול על המיליון משהו? או כמו אתה רוצה להתעניין בזה, בסדר? אתה צריך לשאול את עצמך, איפה אני נמצא בדבר הזה? מה התהליך הזה, כאילו, אם אתה מסתכל על הצורה החיצונית שלו, אתה אומר, מה זה קשור אליי? מה זה נותן לי? אבל אם אתה לוקח את מה שאתה רואה, ואתה מנסה להבין מה יש מאחורי זה, מה זה מייצג, מה המשמעות של זה, אתה מבין? אז זה מעניין אותך. לא הבנתי. לדוגמה, אתן לך דוגמה. בוא תביא את הדוגמה למשהו שלא מעניין אותך. לא מעניין אותך לראות גיבה. ויבה, בסדר, בסדר. למה אני יכול לראות ויבה? זה חזק, אבל... למה אותי מעניין לראות ויבה? אני אסביר לך. מאותו סיבה שאותך לא מעניין. למה אותך לא מעניין? למה לא מעניין אותך לראות ויבה? בוא נדבר על ויבה. למה לא מעניין אותך לראות ויבה? כי זה כבד. למה כבד? לא, זה כבד כי זה לא מעניין. כן, זה... מקיף שצריך לרדוף אחר. קודם זה אותו שעה מוכן לראות את זה. לא, אבל בוא נגיד פרק אחד. בוא נגיד שיש לך עכשיו את כל הזמן. רגע, לא. בוא נגיד שיש לך את כל הזמן, אתה יכול עכשיו שאני רוצה. אז אני עכשיו חוזר בי ואני אומר שאין סרט שהוא יפה בדיוק. כל דבר, אתה יכול להתחבר אליי. אני חוזר ואומר את זה, כן. אבל זה פחות מדבר אליי. למה? כי יש לי תענוגות אחרים לעשות עם עצמי, למשל. כאילו, אני נהנה לראות כדורגל יותר. יש יותר מקיזה יותר, מרגש אותך, יש יותר אדרנלין יותר זה. או לראות חדשות, סתם דוגמה, לא משנה כל דבר אחר. בוא נאמר, אם לא הייתה לי ברירה, הייתי בכלב, הייתי צריך לראות הייתי נהנה מזה. למה אנשים שונאים את ערוץ ויבה? בוא נחשוב בהיגיון. אני אגיד את הלמה. רגע. ולמה הם שונאים? ויש גם את אלה שמתים על ויבה. למה מתים על ויבה? מאותו סיבה שאתה שונא את ויבה. למה אתה שונא את ויבה? מה שאני חושב, יש הרבה סיבות, אחת מהסיבות, אתה אומר, איזה שכל יש שם? לא, כל הזמן אני חופרי, ההוא בגד, ההוא ירצח, ויש כאלה, כל הסיבות הלא יפשר. אמרת לי מה שיפה, שזה כמו שאני אומר להגשה שלי, כמו שאתה אמרתי לך דיבה, אני אוהב לראות כדורגל, כמו שאת שמה כדורגל, אני שונא דיבה, לא דבר. כן, אבל אני רוצה להסביר משהו, תקשיב משהו. אתה לא אוהב ויבה, בגלל שאתה אומר, אני לא יכול ללמוד מזה שום דבר. מה זה מה... לא, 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 אתה, אני, בסדר? אני אומר שזה כאילו אני רואה סרט כאילו מצויר, זה כמו כזה מצויר, שהכל שם מוחצן, היא בגדה בהוא, וזה הוא, היא הלכה איתו, וזה אח שלה, וזה... מה הבעיה? זה כאילו מרוס, אתה יודע? יפה, אבל זה מה שיפה בזה. יש אנשים... כי זה כאילו בלי שכל, נכון? כאילו, מה, איך הם חיים?
כלום. ובאיזה התרגשויות, היא אמרה לו, והיא נוקמת, ועשרים שנה, היא רק חושבת, איך פעם, והוא כאילו אהב אותה, והיא עזבה אותו, והוא כאילו על העולם שלו נשבר, והוא גם מחפש את זה. ולמה יש אנשים שכן אוהבים ואימא? בגלל שהם כאילו, כי הם מתמכרים להנקה, המסע, כאילו הם רוצים את האין שכל. הם רוצים את הסבל קצת לדעתי. נכון, הם רוצים את התחפים, את המזימות. תראה, מה יש לי? אפשר לראות שם להיות שם. מי שרואה ויבה. וגם לא רואה לצאת מהזמן. מי שרואה ויבה. אפרופו, אני פעם ראיתי סדרה, אני רואה משום, זה היה סדרה בישראלית הראשונה, אני קבור לגן באושר. היה לי בזמן בקיוס, כי הייתי רואה כל יום בשמונה, אני הייתי בחוג לזה. מאותו יום שאני גמרה הסדרה, אני לא רוצה לראות סדרות, אני הייתי מפגר, למה? כי אני קולט שאני לא מעניתי כלום, בשבוע אני צריך לבוא בית, או בעבודה, אני לא מעניתי בכלום, אתה מבין? מזה אני, מפה אני סדרה, אין לי כוח לראות סדרות, זה מעייף אותי. תסתכל שנייה, למה יש אנשים, אני אגיד עוד פעם, למה יש אנשים שלא אוהבים את הערוץ ויבה? כי בערוץ ויבה מייחסים המון משמעות לדברים חסרי משמעות. כל הזמן מתעסקים בשום דבר, אז למה לי, אמרתי לה, כל הסיפור. אבל זה מה שיפה בזה. זה מה שיפה בזה, כי אלוהים, אם לא היה בו את הכוח של ערוץ ויבה, אם לא היה בו את הכוח להתעניין בשום דבר, הוא לא היה בורא אותך בכלל. מה לא לברוא אותך? לא היה יותר טוב. הוא לא היה, נכון? יכול להיות, לכן יש כאלה ששונאים את ערוץ ויבה, אומרים מה יותר טוב שלא צריך בלי ויבה, לא יתעניין בי, לא יברא אותי. אני מסביר עוד פעם, כל דבר משלים אותך. מה מייחד את ערוץ ויבה? נגיד, מה מייחד אותו? שאנשים מתעניינים בכלום. אמר לי, אמרתי לו, עשה לי, עכשיו רגע, בצד אחד אתה יכול למות מזה, זה שיעמום למוות. מצד שני, זה מה שיפה בזה. זה כמו אלוהים, רגע, זה כמו אלוהים שהוא עומד עם מלא חולצות צהובות, והוא אומר, אני רוצה את החולצה הזאת. הבנת, אתה זוכר את הסיפור עם החולצה צהובה? כן, לא. יש לך מלא חולצות צהובות, אתה אומר, לא, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את זה. אני רוצה את זה. אבל זה מה שאלוהים עושה, זה מה שהוא עושה, כשהוא משנה דברים מהצד של האחדות, מה זה משנה? לא משנה, ובכל זאת הוא משנה. יש את שני הכוחות בטבע. מצד אחד, לעשות דברים בצורה תכליתית, על רמה, מה זה אם אתה עושה דברים על רמה, מה אכפת מה קורה בערוץ ויבה? כאילו, מה זה מעניין בכלל? מה זה נותן? איך זה עושה אותי מאושר? מצד שני, למה מי שרואה ערוץ ויבה נהיה יותר מאושר? כי זה נושא לו יותר משמעות לדברים היומיומיים שלו. כאילו, כי ביום יום הוא פתאום חווה את זה כדבר משמעותי. אני רוצה להגיד לך את זה. אתה הבנתם את זה? כן. אתה לא נהנה מהחיים, כי אתה לא רואה מספיק ערוץ ויבה. אתה רוצה להתחיל להתעניין. אני עם חברים, השבוע אמר לי, אמרה לי מה היא אמרה, מה היא עשה. וזה לא מעניין. שלוש דקות אני אמרו, מה אני עשה? ולמה זה לא מעניין אותך? אבל בצד שני... אני מסביר לך, כי למה זה לא מעניין אותך? אני לא נכנס לזה. אני אסביר לך. זה לא מעניין אותך, כי אתה יותר מדי הלכת לשיעורים של רוחניות במקום ערוץ ויבה. בבקשה. כשאמרו לך, לך תראה ויבה, אמרת, עזוב, אני עכשיו הולך ללמוד עוד שום, בסדר? עכשיו רגע, אז מה קרה לך? אז המוח שלך נדפק שכאילו עכשיו רק דברים מעניינים. לא, זה לא מעניין, זה מעניין. לא, זה כמו, אתה יודע, ספור לך בצורה. אבל שנייה, תקשיב. רגע, זה כמו שאתה היית בגן, ואתה כשעדיין שומע את הצעצועים שלך, ואתה אומר, יש לי צעצוע יפה. אני במזמן לא בתעצוע, מה אתה רוצה ממני? לא נכון, לא נכון, הפוך. אני לא עושה מבוץ. אתה פספסת. פספסת בגן? אני מסביר לך, שאם כל פעם במקום לשמוע הרצאה, היית הולך לומר ערוץ ויבה, לא שלי, הרצאות שלי תלך את שניהם, אבל הרצאות אחרות. אם כל פעם, במקום לשמוע איזה הרצאה רוחנית, איזה ספר רוחני, במקום זה היית הולך ורואה ערוץ ויבה, זה היה גורם לכך שהמוח שלך היה מתכוונן שכל השלגונות מעניינים. אתה מבין? אבל אז מה היה קורה? אבל אז גם היית סובל בגלל השלגונות. הוא הפסיק לזרום. רגע, עם החיים האלו הוא זורם עם גלולות. אתה זורם עם דברים אחרים. שהוא לא זורם. הראו, אתה נגיד כבר המון שנים זורם עם זה שאלוהים לא מעניין אותך, והוא רק עכשיו נזכר שאלוהים לא מעניין. נכון. בסדר? אבל אני בהיי, לא בסדר. גם אתה לא זרם, אתה אומר לך זרם, תאכל, תיסע. אמרת לו, לא, יש אלוהים, יש אלוהים. אמרת, אתה לא זורם, נכון? כל אחד נאחז גם משהו. נכון. תודה. זרום אוקיי. לא הייתי לראות את זה יפה. רוצה להגיד משהו לגבי המיום. רגע, אבל מה שאני מסביר פה, אבל מה שאני מסביר, אחד שוטף לך את המוח, נפרדות זה לא מעניין. לך לאחדות, לרוחניות, וזה, והוא דופק לך את החיים. אחד אחר אומר, כמו אחד אומר, תקשיב, מה מעניין לך רכב צעצוע? אתה צריך רכב אמיתי, מה מעניין לך בובו? אתה צריך משהו אחר. אבל... רגע, כן, אבל יש אחד שאומר לך, לא, תישאר ילד. אבל אז החיים המבוגרים לא מעניינים אותך, אתה לא מסוגל להשתלב בהם.
עכשיו, מה שאני מסביר לך פה, אני נותן לך את החשיבה, את הראייה, שאתה תצליח לצאת מההגדרות, שאתה יכול להתעלם גם בזה וגם בזה. אם לא היה מעניין אותי לשחק עם אומרות, לא הייתי מדבר איתך בכלל. כי בתכלס, מה זה שונה? תאמין מה זה שונה? פה זה בובה יותר משוכלל. זה משנה. זה משנה. מה שאני עושה? אתה באמת חושב שאתה יותר משוכלל? יש הכל, אני בא להגיד, יש את הצד שלי, תשחק, יש את הצד שלי. זה זמן, כמו שאני כאילו מבין מלכה בפרקטי, סתם, אם הכל מסרמת ואיבה, בוא תראה את איבה. כן. אתה צריך למצוא, אתה צריך לקחת את הטוב שיש בכל דבר. מה זאת אומרת? תבדוק, למה אני לא רוצה לראות ערוץ ואיבה? למה? כי? כי מה? כי אני נאחז במשהו. עשיתם את היום עכשיו. אני התרמתי, עשיתי היום שזה משהו דומה, קמתי בבוקר. רגע, לא, בוא נדבר עוד פעם על מי. בוא נתעסק את זה, תקשיב. נגיד שאתה רוצה לראות ערוץ, נגיד שמישהו שם לך ערוץ סביבה. נגיד. עכשיו, למה אתה לא רוצה לראות ערוץ סביבה? כי יש משהו שאתה שונא בזה, כי זה... אתה לא מסוגל להכיל בזה משהו. כן, אתה לא אוהב. אתה לא מסוגל ליהנות מזה. אני חושב שאני יודע. תנסה ליהנות מזה. תנסה למצוא מה מעניין בזה. ואני אומר לך שאם תמצא מה מעניין בזה, אתה תמצא מה מעניין בכל דבר. ואז שום דבר לא מעניין אותך, ואז הכל יעניין אותך באותו מידה. ואחר כך יהיה לך גם וגם. יהיה לך מעניין ביותר, כן, מה רצית להגיד? מנבי התוכניות האלה, אני גם כן, הייתה תוכניות שלי מזלזל בהן הרבה, כאילו, מה חלק, לא תוכל מולד וזה. ועם הזמן עם התהליך וזה, כאילו, אני בא אליהם נקי, אני מאוד נהנה. כן, אבל מה יקרה לך כשתגיע לקצה? שום דבר לא יעניין אותך. למה? כי אתה אומר שעכשיו התחלת להתעניין ביותר דברים, ביותר תוכניות, ביותר זה רגע, אבל נגיד שזה, אתה אומר איזה כיף, אני מתעניין ביותר דברים. אבל זה יבוא למצב, אבל אתה בסוף תגיע למצב, שכל דבר בעולם יעניין אותך באופן אינסופי. עכשיו, כשכל דבר יעניין אותך, אז תגיד, עזוב, זה לא בא לי לעשות את זה, לא בא לי לעשות את זה, למה יש לי את זה פה? כאילו, זה לא מעניין אותי, כי יש... אבל זה טוב. נכון, זה לא מעניין פה, אם אתה נכנס יותר לעצמך... אבל מצד שני, זה טוב. אתה אומר, למה אני צריך לחפש אוכל שם, יש לי אוכל טוב? נכון. לא הבנתי. אני הבנתי. אני אסביר. אתה היום מתחיל להתעניין ביותר דברים, נכון? יחסית. לא. לא, אתה שואל, לפני כמה דקות אמרת שפעם זה לא עניין אותך, אבל זה מעניין אותך. פעם הייתי יותר כאילו ציני לגבי הדברים האלה. בסדר, היום אתה מצליח להתבונן בהם, לקבל מהם. שיפה פחות עם... בוא נסביר לך מה הצרה. אני אסביר לך מה הצרה. פעם אתה נתפתח רוחנית, היית מתפתח רק כשהיית קורא ספר רוחניות. אז קצב ההתפתחות שלך היה מסוים, X. היום אתה לומד מכל דבר. אתה הגדלת את כמות הדברים שאתה לומד פי 10. מה זה אומר? שקצב ההתפתחות שלך גדל פי 10. יותר מפי 10. לא, אבל בהתחלה, אם את כמו סתם דוגמה, כמו שקרה לו, זה היה לו שינוי אחד, אז הוא גביא קפיצה. כמה שינויים הקטנים יותר... לא, אני מסכים, אני לא משנה. זה לא באותו בום, הלוואי זה היה ככה. הייתי צריך להיות לא יודע. אני מדבר בעיקרון, איפה היית צריך להיות? פה. לא נכון.